When a Jew is murdered because he is a Jew, then we need to strike back. Over 100 Israeli bereaved families have decided to take action and to wipe the smiles off the faces of the terrorists who murdered their loved ones. Here is their powerful story. Slicha. אפשר רגע? Отвлекитесь на минутку. صدقوني هذا كثير مهم. לא היינו מבקשים אם זה לא היה חשוב. חשוב. אנחנו המשפחות השכולות. איבדנו את הילדים שלנו. את הבעלים. אנחנו אלו ששמים תמונה של הילדה על השידה. שלומדים לחיות עם הגעגוע. עם הזיכרון. לא ממש בחרנו בזה. יותר נראה שנבחרנו לזה. להתמודד עם השכול. ובגלל שאנחנו יודעים מה זה כאב, אז אנחנו ממש לא רוצים לראות אתכם מצטרפים אלינו. יש כמונו כבר מספיק. אז אולי כבר באמת מספיק? כן, אולי כבר מספיק. חלס. מספיק עם החיוכים שלהם כשהם יושבים מולנו בבית המשפט. צריך למחוק להם את החיוך מהפנים. מספיק עם החיים הטובים של המחבלים בכלא, עם התואר הראשון והקנטינה. פעמיים הרסו למחבל שרצח את הבן שלי את הבית, והם בונים אותו כל פעם מחדש. אולי כבר מספיק עם המשפחות של המחבלים שמעודדים ומתגאים בילדים הרוצחים שהם גידלו. מספיק. מזמן מספיק. אז התאגדנו ביחד מעל ל-100 משפחות שכולות והחלטנו שלנו זה מספיק. ומעכשיו אנחנו בוחרים בחיים ויושבים למאבק. לממן תופעי טרור שרוצחים את הילדים שלנו? למאבק. נגד הטרוריסטים ומשפחותיהם. נגד המציאות שבה משתלם לשפוך דם של יהודי. או לא יהודי, ציוני. אנחנו רוצים להפוך את הטרור ללא משתלם, אבל ממש לא משתלם. כבר מעל לשנה שפורום בוחרים בחיים מקדמים חבילת הרתעה נגד המחבלים ובני משפחותיהם, שכוללת הריסת בתים של מחבלים, אבל באמת. ביטול ביטוח לאומי למשפחה הגרעינית. גירוש משפחות מחבלים. הקשחת תנאי מחבלים בבתי הכלא. אי החזרת גופות מחבלים. ועוד. ועכשיו זה הזמן להתחיל ללחוץ חזק. תזכרו. רחמנות נתפסת אצל האויב שלנו כחולשה. אין מאבק יותר צודק ומוסרי מזה. ואנחנו צריכים תמיכה כלכלית, את התמיכה שלכם במאבק הזה. תקשיבו, אנחנו לא רוצים לראות אתכם איתנו. לא רוצים לראות את אף אחד. Please support us. תרמו לנו היום בשביל המחר של כולנו.